דבורה הנביאה, אשת לפידות, הייתה אשתו של ברק בן אבינועם. למה קראו לה אשת לפידות? על שם שהייתה מכינה פתילות למקדש, שיוכלו להדליק שם אמירות, שבמשך הלילה ידלק שם אור, יהיה נעים, יהיה נחמד להיות במקום, והייתה שולחת את בעלה ברק כדי שידליק את אותם שמנים ופתילות שהייתה מכינה. כאשר האלוקים שומע שהעם פונה אליו, הוא שולח להם מושיע, והפעם בדמות אישה.